ערב טוב, וברוכים הבאים לבגרופ, למידה חברתית לבגרופ במתמטיקה. אני רבית אלפנבאום, מורה למתמטיקה, ואני כאן כדי לעזור לכם לתרגל, להתנסות ולרכוש כמה שיותר ביטחון לקראת הבגרות. אני שמחה שהצטרפתם אלינו למפגש השני מתוך שלושה, שהתקיימו עד לבגרות במתמטיקה ב-20 במאי. אז אני אזכיר לכם איך זה עובד. הערב אנחנו נסכם את מה שלמדתם ותרגלתם עם המורים ושאר החברים בקבוצות הוואטסאפ. ביחד אנחנו נפתור תרגילים מבגרויות של השנים האחרונות, עם דגשים שיעזרו לכם לפתור את התרגילים בדרך הטובה ביותר. בקיצור, אל תלכו לשום מקום. ולא תאמינו, אתם יכולים לתקשר איתי במהלך המשדר. אתם מוזמנים לשלוח שאלות דרך קבוצות הוואטסאפ לאורך כל המשדר, ואני אענה לכם בשידור על כל השאלות שלכם. אז במשדר הקודם אנחנו סיכמנו את הנושא הנדסה אנליטית. והערב אנחנו נעסוק בחדווה. איזה כיף! אז זה הזמן להצטייד במחברת. כלי כתיבה, דף נוסחאות ומחשבון כמובן. אז פתיח ומתחילים. אז כמו שאמרנו, הנושא שלנו להיום הוא חדווה. רגע לפני שנתחיל, בואו ניקח שנייה להציץ בדף הנוסחאות. המטרה היא שתכירו אותו היטב, כי הוא הולך להיות החבר הכי טוב שלכם בבגרות. אז בואו נכיר. אז דף הנוסחות. אנחנו בנושא חדווה, חשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי. יש לנו בחלק הראשון את נגזרות, והחלק השני, אינטגרלים. בחלק של הנגזרות, למה אני ממליצה לכם כל כך להסתכל על דף הנוסחות במהלך המבחן? מכיוון שהנוסחה שמופיעה לכם פה, של שורש, שלא תשכחו אותה. אם אתם תשכחו את השתיים למטה, הלכה השאלה, אז עדיף שנסתכל על מה שיש לנו שקיים לנו במבחן, ונשתמש בו. אז בואו תראו מה יש לנו עוד כאן. יש לנו נוסחה של שורש x, הנגזרת שלו זה 1 חלקי 2 שורש x. יש לנו את הנוסחה של x בחזקת n. הנגזרת של זה זה n כפול x בחזקת n פחות 1. יש לנו את הנגזרת של מכפלה. יש לנו את הנגזרת של 1 חלקי x. שהנגזרת של זה זה מינוס 1 חלקי x בריבוע. וכמובן, יש לנו את האינטגרל. פעולה הפוכה לנגזרת, מה זה אומר בעצם? אם בנגזרת, מה שאני עשיתי, אני באתי ולקחתי את n, והזזתי אותו קדימה בכפל. ומזה שהזזתי אותו, אני הורדתי ממנו 1 לחזקה. אז מה זה אומר? מה קיבלתי פה בעצם? n ירד קדימה, ובחזקה הורדתי 1. אז מ-x בחזקת n, הנגזרת זה יהיה n כפול x בחזקת n פחות 1. אז מה יהיה לי באינטגרל? אם פה אני כפלתי, אז פה אני אחלק. במה אני אחלק? בואו תראו איתי. האינטגרל של x בחזקת n dx, אז אני מוסיפה 1 לחזקה. למה? כי בנגזרת אני מורידה. אז הפעולה הפוכה זה להוסיף. אז זה n ועוד 1. ומה שהיה לי פה בחזקה, אני זזתי קדימה, אז פה מה אני אעשה? אני אחלק בזה. קדימה בכפל, אז פה אני מחלקת. ואני מוסיפה את זה. אוקיי, אז עד עכשיו זה היה דף הנוסחות. אז ממש, עוד רגע אנחנו נפתור תרגילים מבגרויות. ולפני זה, מה שאני רוצה לעשות זה לסגור איתכם כמה פינות. אתם מכירים את המקומות האלה שאתם שוב ושוב נתקעים בהם? אז בדיוק לזה אני רוצה להתעכב איתכם כמה דקות. מבטיחה כמה דקות. תישארו איתי. זה חשוב ויעשה לכם מה זה סדר בראש. ומיד אחרי זה אני אתחיל לפתור אתכם בגרויות. בסדר? בואו נתחיל. אז בואו תראו איתי. אז הנגזרת, אני רוצה שאנחנו נגזור את הפונקציות הבאות. y שווה ל-x בחזקת 3, בואו נגזור אותה. תסתכלו איתי על הנוסחה שמופיעה לנו למעלה, שהעתקתי מדף הנוסחות. אז מה אני יודעת שאני צריכה לעשות? את ה-3 אני מזיזה קדימה בכפל, ומהחזקה אני מורידה 1, כאילו היא ירדה קצת, ב-1. אז 3 פחות 1 זה 2. אז קיבלתי 3 כפול x בריבוע. בואו נמשיך. x בשלישית ועוד 2x בריבוע, מינוס 1. אני רוצה לגזור את הפונקציה הזאת. איך אני גוזרת אותה? ה-3 בא קדימה בכפל, זה 3 כפול x בריבוע. החזקה יורדת 1. שימו לב למה שמופיע לי בנוסחה. וכאן 2x בריבוע. ה-2 זז קדימה בכפל, x בחזקת 1. ומינוס x, מה זה מינוס x? הרי המתמטיקאים הם קצת עצלנים. מה זה אומר מבחינתנו? הרי אם יש לי מינוס x, זה בעצם 1x, כאילו זה מינוס 1x, זה כמו תביא לי עיפרון. אז תביא לי עיפרון, אז מה זה אומר? לפני x תמיד יהיה לי כפל ב-1.
אבל אנחנו לא נרשום את זה. זה כמו שלא נרשום שפה החזקה שלו היא 1. אז לכן, כשאני באה ואני גוזרת, אז אני מזיזה את החזקה קדימה בכפל, ואני מורידה מהחזקה 1, שזה 1 פחות 1 זה 0. לכן x בחזקת 0 זה 1. אז מה קיבלנו פה? 1 כפול 1 כפול 1 זה 1. זה הסבר למה הנגזרת של x זה בעצם 1. הנגזרת של מינוס x זה מינוס 1. אז בואו נראה מה רשמנו לכם פה. הנגזרת של זה זה 3x בחזקת 2, ועוד 2 כפול 2x פחות 1. אוקיי, ועכשיו בואו נעבור לבא בתור. הנגזרת של 1 חלקי x. אז מה אני עושה כאן? גם זה מופיע לי בדף הנוסחות. ומה הנוסחה? מינוס 1 חלקי x בריבוע, אז זו הנגזרת של 1 חלקי x. אז בואו נרשום אותה. בואו נשנה את זה קצת. במונה נרשום במקום 1, מה אני רושמת פה? 8. אז מי יכול לומר לי מה תהיה הנגזרת של זה? אם פה זה המינוס 1 חלקי x בריבוע, אז מה יהיה פה? מינוס 8 חלקי x בריבוע. הנגזרת הבאה שלנו, לקחתי את הפונקציה מבגרות 2018 ב', ובואו תראו את הפונקציה, איך אנחנו נגזור אותה. יש לי כאן חצי, x בריבוע פחות, ועוד 8 חלקי x. אז בואו נגזור אותה ביחד. חצי כפול x בריבוע. מה אני עושה? מזיזה את החזקה קדימה בכפל, ומורידה 1 מהחזקה. אז יהיה 2 כפול חצי, x בחזקת 2 פחות 1, זה 1. ואז 8 חלקי x, הרי פתרתי את זה פה. אז מה אני יודעת שזה? מינוס 8 חלקי x בריבוע. אז רשמתי את זה כאן. ואז אני יכולה לפתור את זה, 2 כפול חצי זה 1, x פחות 8 חלקי x בריבוע. אגב, זה התרגיל בעצם של בגרות 2018 ב', רק לקחתי את הפונקציה ורשמתי אותה. בואו נמשיך. הנגזרת של שורש x גם הופיעה לי בדף הנוסחות. אז מה הנגזרת של שורש x? זה 1 חלקי 2 שורש x. אז בואו נרשום את זה. זה 1 חלקי 2 שורש x. ועכשיו בואו נשנה את זה בגרות 2018 א'. הפונקציה היא 3 שורש x. אז בואו נגזור את זה. הנגזרת של 3 שורש x, אם פה זה 1, הרי זה 1 כפול השורש x. אז פה זה 3 כפול השורש x. כאן מופיע לי 1, כאן פה 1. אז מה יהיה לי נגזרת של הפונקציה הזאת? זה יהיה 3 כפול, חלקי, 2 שורש x. בואו נסתכל על בגרות חורף 2018, אני אקח את הפונקציה הזאת ואני אגזור אותה. בבגרות הפונקציה הייתה 10 פחות שורש x. אז 10 זה מספר. הנגזרת של מספר זה 0. אז זה 0 פחות שורש x, אני יודעת שהנגזרת שלו זה 1 חלקי 2 שורש x. אז לכן הנגזרת פה זה מינוס 1 חלקי 2 שורש x. אוקיי, ועכשיו לגבי תחום הגדרה. בואו נסכם לכם את זה בכמה מילים. תחום הגדרה בנושא של 3 יחידות מתמטיקה זה או שבר או שורש. אז בואו נסתכל על שתיהם, תראו איתי. בשורש, הביטוי שבתוך השורש הוא צריך להיות אי שלילי. מה זה אי? לא. אז זה לא שלילי. מה זה מספר שהוא לא שלילי? 0, 1, 2, מיליון? מספר שחיובי? או 0? אז בואו תראו את זה איתי ביחד. לדוגמה במקרה הזה, y שווה לשורש x. אני רוצה למצוא את התחום הגדרה שלו. התחום שבו הפונקציה מוגדרת, כן מוגדרת. הרי אם תנסו במחשבון עכשיו, לרשום שורש של מספר שהוא שלילי. מה תקבלו? מאת ארור. תנסו עכשיו שורש של מינוס 4 לדוגמה. תקבלו מאת ארור. אז אסור שיהיה שלילי. אז מה התחום שהיא כן מוגדרת? חיובי או אפס. זה אומר שאני לוקחת את מה שמופיע לי פה, בתוך השורש, ואני אומרת שאני רוצה שהוא יהיה גדול או שווה מאפס. אז רשמתי לכם את זה פה. בואו נסתכל על עוד פונקציה מבגרות 2018 א', 3 שורש x. לפונקציה הזאת אני רוצה למצוא תחום הגדרה. אני לוקחת עכשיו רק את התחום הגדרה. מה התחום הגדרה? הרי אנחנו יודעים, הביטוי שנמצא בתוך השורש, אסור שיהיה מינוס. אז מה זה אומר? אני לוקחת את מה שמופיע בתוך השורש, ואני אומרת, אני רוצה שהוא יהיה גדול או שווה מ-0. אז רשמתי, ה-x פה גדול או שווה מ-0. אוקיי, זה היה השורש. אז אני רוצה עכשיו להסתכל על השבר. בואו נסתכל ביחד. אז השבר, במכנה, אסור שיהיה 0.
למה? תסתכלו עכשיו במחשבון, תבדקו במחשבון, 1 חלקי 0. מה טרור? אסור לחלק ב-0, נכון? עכשיו, המכנה שלנו, אם אסור שהוא יהיה שווה ל-0, בואו נראה דוגמאות. y שווה ל-1 חלקי x, הפונקציה הבאה, מה נמצא במכנה? x. אז בעצם ה-x הזה, אני לא רוצה שיהיה שווה ל-0. זה בעצם התחום ההגדרה שלי. בואו נסתכל על פונקציה נוספת מבגרות 2017 א', זו הפונקציה הבאה. x מינוס 4 ועוד 16 חלקי x. אז מה אמרנו שאנחנו מסתכלים בשלוש יחידות בתחום הגדרה? על שורש ושבר. האם יש לי כאן שורש? לא. האם יש לי כאן שבר? כן, בואו תראו איתי. 16 חלקי x. אז מה אני רוצה? אני רוצה לקחת את המכנה. ולומר שהוא אסור שיהיה שווה ל-0. וזה בעצם תחום ההגדרה שלי. דבר נוסף שרציתי להסביר לכם זה על משוואת משיק. ואחרי זה אנחנו ישר נפתור תרגילים מבגרויות. אז תמתינו עוד טיפה. אז כשמבקשים לכם משוואת משיק או שיפוע של משיק, אני מציעה לכם לעבוד לפי הכללים הבאים. כאילו תבנית. שיפוע, משיק, נגזרת, נקודת קיצון. תעבדו לפי התבנית הזאת, היא הצעה שלי לכם. בואו תראו, אני יוצרת לי תבנית שזה, אני רושמת את y שזאת הפונקציה שלנו, אני רושמת את y tag שזאת הנגזרת, כאילו נגזרת, אני רושמת את השיפוע שלנו, ואת ה-x. עכשיו, אחד מהם צריך להיות נעלם. למה? כי זוהי המשוואה שאליה אני צריך להציב. אני יודעת שהשיפוע של המשיק הוא שווה לנגזרת בנקודה. אז זוהי המשוואה שלי. אני אראה לכם דוגמה שתבינו את העניין. למשל, בואו נמצא את שיפוע המשיק לגרף הפונקציה הבאה. y שווה ל-x בריבוע מינוס 4x. אז מה אני צריכה לעשות? למצוא שיפוע. אז אני לא יודעת מהו השיפוע. עכשיו, ה-y שלי, הפונקציה שלי, זה x בריבוע מינוס 4x. אז אני צריכה לדעת את הנקודה, שהיא 1.2. זה אומר שה-x שלה הוא 1 וה-y שלה הוא 2. אז אני יודעת ש-x פה הוא 2. הוא 1, סליחה. אז בואו נציב את מה שאני יודעת. אני יודעת שה-y זה x בריבוע מינוס 4x. והנגזרת אני יודעת לגזור. זה 2x פחות 4. עכשיו, השיפוע אני לא יודעת אותו. וה-x שלי הוא 1. כאשר שימו לב, אני גם פה מציבה x שווה 1. אז מה זה? מה אני יכולה למצוא? תסתכלו על המשוואה. השיפוע, אותו אני רוצה למצוא. את זה, את השיפוע שלנו. אז השיפוע שווה לנגזרת, זאת הנגזרת שלי. במקום ה-x שמתי סוגריים. פעמיים סוגריים, שזה פעמיים x פחות 4. ולשם אני אכניס, אני אציב את 1, את ה-x שהוא 1. אז אני יוציא מחשבון ואני חושב. 2 כפול 1 פחות 4 זה מינוס 2. ואז מצאתי שהשיפוע הוא מינוס 2. מציע לכם להשתמש בתבנית הזאת למציאת נקודת קיצון, שיפוע, משיק וכן הלאה. אז עכשיו מה הבטחתי לכם? תרגילים בבגרויות. בואו נתחיל. אז זאת התוכנית שלנו. התרגיל הראשון שנעסוק זה מבגרות 2018 א', והתרגיל השני מ-2017 ב'. אז אני אבקש שיעלו קצת את הפלונטר למעלה, יופי, תודה. ואז בואו נתחיל. אז התרגיל הראשון שאנחנו הולכים לפתור הוא מבגרות 2018 מועד א', וזה הרגע שאנחנו ניישם את כל מה שלמדנו ביחד. אז בואו תראו. אנחנו מתחילים לקרוא. שימו לב. בציור שלפניך מתואר גרף הפונקציה f של x שווה ל-2x בשלישית מינוס 9x בריבוע ועוד 12x פחות 6. וואו, איזה פונקציה ארוכה. אוקיי, אז בואו נסמן אותה כי היא ממש ארוכה. אבל אנחנו כבר יודעים לגזור פונקציות ארוכות. בואו נמשיך לקרוא. דרך נקודת החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר ה-y, העבירו ישר המקביל לציר ה-x. רגע. ברגע הזה אני כבר צריכה להסתכל על הסרטוט כדי להבין על מה מדובר פה. אז בואו תסתכלו איתי רגע על הסרטוט. אני בכוונה אשנה את זה למרקר, כדי שנעבור ביחד על הפונקציה, משמאל לימין. משמאל לימין אני עוברת על הפונקציה, ואני מציעה גם לכם לעבור אליה כדי לראות אותה. זאת הפונקציה שלנו. יש לנו את ציר ה-x שהוא נמצא פה. כן, אני לא מדויקת, אבל עדיין זה בסדר. וזה ציר ה-y. אופה, ברח לי, שנייה. הנה, אוקיי. וזה ציר ה-y שלנו. עכשיו, מה אמרו לנו? אני חוזרת ומקריאה שוב. דרך נקודת החיתוך
של גרף הפונקציה, גרף הפונקציה מצויר לכם עכשיו בצבע צהוב. עם ציר ה-Y. ציר ה-Y זה כאן. בואו, אני עוברת אתכם מלמעלה למטה על ציר ה-Y. וכאן זאת הנקודת החיתוך של הפונקציה עם ציר ה-Y. אז אני מעבירה ישר שהוא מקביל לציר ה-X. זה הישר המקווקף פה באדום. אני צריכה למצוא את משוואת הישר המקביל. אוקיי, אז אני מבינה שאני צריך למצוא את נקודת החיתוך עם ציר ה-Y. אם אתם זוכרים, בשיעור הראשון שלנו על הנדסה אנליטית, גיאומטריה אנליטית, אני הסברתי לכם על ישרים מקבילים לצירים. אז מה היה הישר שמקביל לציר ה-Y? מה היה אופי אני לו? שבכל הנקודות פה, מה אני רואה? שיש לו אותו Y. אז זה אומר שזה ישר שנראה כך. Y שווה למספר מסוים. אז אם אני אמצא את הנקודה הזאת, נקודת החיתוך עם ציר ה-Y, אני בעצם יוכל למצוא את הישר הזה. אז זה היה סעיף א'. אני עומד לפתור אותו. בואו נמשיך לקרוא. A ו-B הן נקודות הקיצון של הפונקציה כמתואר בציור. בואו נראה. A היא הנקודת מקסימום. איך אני רואה את זה? תראו איתי, משמאל לימין, אני עולה עד ל-A, ואז אני יורדת. עליתי על R, ואז ירדתי. אז הנקודה הזאת היא הנקודה הגבוהה ביותר. ואז אני ממשיכה לנקודה B, אני יורדת, ואז אני עולה. אז אני יורדת למטה לנקודה B, לכן זה המינימום. אז אומרים לנו ש-A ו-B הן נקודות קיצון של הפונקציה, כמתואר בציור, ואני צריכה למצוא את הנקודות. אז אני צריך למצוא נקודות קיצון. איך מוצאים נקודת קיצון? אני יודעת שבנקודת קיצון, השיפוע של המשיק הוא 0. אז אני יודעת שהנגזרת שווה ל-0, שזה בעצם גם השיפוע, כמו שהראיתי לכם בתבנית. אני אראה לכם את זה בכמה דרכים. בואו נמשיך. אז דרך הנקודה A ו-B העבירו אנכים לישר המקביל, ואני צריכה לחשב את השטח המסומן בציור. נעשה את זה עוד מעט בסעיף ג', אבל בואו נתמקד עכשיו בסעיף א'. אני רוצה למצוא את משוואת הישר המקביל הזה שמופיע לי כאן. אז מה אמרנו שנעשה? נמצא את הנקודת חיתוך שלו עם ציר ה-Y. אז בואו נראה. מה המשוואה של הישר המקביל לציר ה-X שעובר דרך נקודת החיתוך של הפונקציה עם ציר ה-Y? זה Y שווה למספר מסוים. אז מה שאני צריכה לעשות, נקודת חיתוך עם ציר ה-Y. נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, אני צריכה להציב בפונקציה שלנו X שווה 0. כי על ציר ה-Y כל ה-X'ים הם 0. אז בואו נעשה את זה ביחד. אני אציב בפונקציה שלנו F של 0, X שהוא 0. אז זה פעמיים X בשלישית פחות 9 X בריבוע ועוד 12 X פחות 6. כאשר אני יודעת שה-X שלי הוא 0. אז בואו נציב. 0, 0, 0. תשימו לב שאני הרבה פעמים רושמת במקום X סוגריים. למה? כי אם הייתי צריכה להציב לשם מינוס מספר מסוים, המינוס הוא היה בתוך סוגריים, ולכן לא הייתי מסתבכת פה. אז כדאי שתיישמו את זה גם אתם, אם תרצו כמובן. אבל לאחר שאני חשב את זה למחשבון, אני אקבל מינוס 6. אז מה אני מבינה? שישר שמקביל את ציר ה-X, זה ישר שה-Y שלו, כל הנקודות שם, ה-Y הוא מינוס 6. זה הישר שלנו. וכך בעצם מצאתי. אז בואו נרשם את זה ביחד. אז אני רוצה, ישר שמקביל לציר X, הוא נראה כך, Y שווה לקבוע מסוים, למספר כלשהו. ואז אני צריכה למצוא את המשוואה שלו. כמו שמצאנו, הצבתי במקום ה-X, 0. במשוואת הפונקציה. לאחר שהצבתי במקום ה-X, 0, קיבלתי שה-Y שלי הוא מינוס 6. והסקתי שהישר הוא, Y שווה למינוס 6. זה הסעיף א', אני מקווה מאוד שהבנתם אותו. אם לא, תשאלו אותי שאלות בקבוצה, בקבוצות הוואטסאפ, אני ממש אשמח לענות לכם. אז בואו נמשיך לסעיף הבא. סעיף ב', A ו-B הן נקודות קיצון של הפונקציה שלנו, fx. כמתואר בציור, שאמרנו ש-A היא המקסימום ו-B היא המינימום. ואני צריכה למצוא את שיעורי נקודות הקיצון. אז מה אני צריכה לעשות? לגזור ולהשוות ל-0. למה? כי בנקודה הזאת המשיק הוא שיפוע 0. בנקודות מקסימום ומינימום. אז בואו נראה, בואו נעשה את זה ביחד. אז בואו נגזור את הפונקציה שלנו. אני ארשום לכם את הפונקציה כך בגדול, ואז נגזור אותה ביחד, ואז נעבור למצגת. בואו תראו איתי. אני מסתכלת על החזקה של ה-X, אני מזיזה אותה קדימה בכפל, ואני מורידה ממנה 1. אז זה אומר שאני מקבלת ש-F תג X זה 3 פעמים 2X בחזקת 3 פחות 1, שזה 2. רגע, אני חושבת את זה יותר יפה.
ואז נעבור לבא בתור. פה יש לי את החזקת 2. אני מזיזה קדימה בכפל, ומהחזקה יורד לי 1. החזקה 1. ומה אמרנו ל-12x או ל-x? אנחנו מעלים בעצם את ה-x. זה אומר שהנגזרת של 12x היא 12. ומה לגבי מספר? כל מספר, הנגזרת שלו היא 0. אז גם מינוס 6, הנגזרת היא 0. אז כאן אני אפילו לא רושמת 0. אבל בואו נסדר את זה שנייה. 3 כפול 2 זה 6x בריבוע. מינוס 2 כפול 9 זה מינוס 18x. ועוד 12. זו הנגזרת שלנו. אז בואו נעבור למצגת. אז נשים לב שאני גוזרת ואני משווה ל-0, לפי החוקים שאנחנו כבר מכירים, שתרגלנו אותם, בתחילת המפגש. אז בואו נראה. לאחר גזירה, כפי שהראיתי לכם, קיבלנו את הנגזרת הבאה, שזה 6x בריבוע, מינוס 18x ועוד 12. מה אנחנו צריכים לעשות? למצוא נקודות קיצון. שבנקודות קיצון, השיפוע של המשיק הוא 0. אז בואו נשווה את הנגזרת ל-0. הרי זה f של x, זה f tag, השיפוע x, ואני יודעת שהשיפוע שווה לנגזרת כש-x שווה למשהו. את מי אני רוצה למצוא? אני רוצה למצוא את ה-x, את ה-x של נקודת הקיצון. כאשר מה אני יודעת בנקודת קיצון? אני יודעת שבנקודת הקיצון השיפוע שלי, של המשיק, הוא 0. השיפוע של המשיק שווה לנגזרת בנקודה. אז בואו נציב, נשווה את השיפוע ל-0, ונרשום פה את הנגזרת. אז תשימו לב שהתבנית הזאת עוזרת לנו גם במציאת נקודות קיצון. מה שנותר לי כרגע לעשות, זה לחשב את מה שמופיע לי פה. זאת משוואה ריבועית. עכשיו, איך פותרים משוואה ריבועית? x1,2 במחשבון. אז בואו נעשה את זה ביחד. עכשיו, אני גוזרת משוואה ל-0, אני יכולה גם לצמצם ב-6, אני לא חייבת. אני יכולה לצמצם ב-6 את כל אחד מהם, ואז אני צריכה לפתור את זה לפי x1,2. לפי x1,2, לאחר, נגיד שצמצמתי ב-6, תנסו את זה בעצמכם. ואני יודעת שה-a שלי זה מה שקודם ל-x בריבוע, ועוד bx ועוד c. ה-a זה המקדם של x בריבוע. ה-b זה המקדם של x, ו-c זה מספר החופשי. אז ה-a פה, מה קודם ל-x בריבוע? הרי אמרנו, זה 1, 1x בריבוע. ומה זה ה-b שלנו? זה מינוס 3. וה-c הוא 2. אז אני מציבה ב-x1, 2, ואני אקבל לאחר חישוב, תחשבו גם את מה שמופיע בתוך השורש, ותקבלו שמה שמופיע בתוך השורש זה 9 פחות 8, שזה 1. אז או שזה 3, שורש של 1 זה 1 חלקי 2, או שאני אעשה את זה עם מינוס. אז 3 ועוד 1 זה 4 חלקי 2. נרשום את הכל רגע. זה 2. או שזה 3 פחות 1 זה 2 חלקי 2. זה 1. אז קיבלתי שתי נקודות, תשימו לב. קיבלתי נקודה אחת שהיא 1, והנקודה השנייה שהיא 2. עכשיו, איזו נקודה היא A ואיזו נקודה היא B? בואו נסתכל ביחד בסרטוט. הנקודה A יותר קרובה לציר ה-Y. והנקודה B יותר רחוקה. אז מה זה אומר שהנקודה A שיעור ה-X שלה הוא 1, והנקודה B שיעור ה-X שלה הוא 2. עכשיו, אני רוצה למצוא, ביקשו שנמצא את שיעורי הנקודות A ו-B. נקודה זה X פסיק Y. ומה אני מצאתי? רק את ה-X. אז איך נמצא את ה-Y? כדי למצוא את ה-Y אני צריכה להציב בפונקציה. בפונקציה המקורית. תזכרו, לא בנגזרת. בפונקציה המקורית כדי למצוא את ה-y שלה. אז בואו נציב ביחד. בואו תראו איתי. אני יודעת שה-x שלי 1, וה-x שלי, x שלי 1 ב-a, וה-x שלי הוא 2 ב-b. אז בואו נציב כדי למצוא את נקודה a. אני מציבה 1, ואני מקבלת שה-y שלי הוא מינוס 1. תזכרו ש-f של x זה בעצם y. אז אני יודעת שהנקודה a היא בעצם 1 פסיק מינוס 1. מה לגבי נקודה b? אני צריכה להציב במקום ה-x 2, אז בואו נציב. לאחר שהצבתי 2, תחשבו את זה במחשבון, ומה נקבל? מינוס 2. אז הנקודה b היא 2 פסיק מינוס 2. אז בעצם סיימנו את הסעיף. מצאנו גם את נקודה a וגם את נקודה b. אם יש לכם שאלות, אני שוב מזמינה אתכם לשאול אותי דרך קבוצות הוואטסאפ.
בואו נעבור הלאה. אז עכשיו, רגע. לא ביקשו ממנו למצוא לסווג את הפונקציות, אבל בדרך כלל מבקשים. אז מה אני עושה? אני רואה שפה בפונקציה שלנו יש לנו עלייה ואז ירידה. עלייה וירידה זה מקסימום. ואז יש לי ירידה ועלייה. עכשיו, עוד דרך שאפשר לראות את זה ולא באמצעות סרטוט, זה באמצעות תחומי חיוביות ושליליות של הנגזרת. הרי מה אנחנו עושים? אנחנו עושים טבלה. ובטבלה, תסתכלו איתי, הרי הפונקציה הזאת היא מוגדרת לכל x, יש לי נקודה 1 שהיא נקודת קיצון, ונקודה 2. נקודה 1, אני יודעת שהנגזרת שווה ל-0. למה? כי נקודת קיצון. וגם נקודה 2, הנגזרת שווה ל-0. כי נקודת קיצון. עכשיו, אני יודעת שאתם מתבלבלים בדרך כלל בקטן, גדול. אז בואו נראה לכם טריק. אני תמיד רושמת x קטן, קטן, x קטן, קטן, x. כל קו כזה אני רושמת קטן. ואז מה קורה? זה התחום שמופיע לי כאן, זה התחום באמצע, וזה התחום בצד. שלנו יותר קל. אז בואו נראה ביחד. אני רואה שמשמאל לאחד, בואו תסתכלו איתי בסרטוט, הפונקציה משמאל לימין, אני רואה שהיא עולה. הפונקציה עולה, לכן מה הנגזרת? חיובית. בין A ל-B, בין 1 ל-2, הפונקציה יורדת. אז שהפונקציה יורדת, הנגזרת היא שלילית. ואז הפונקציה פה היא עולה, אז הנגזרת חיובית. הנגזרת חיובית כאשר הפונקציה עולה. ולהפך, הפונקציה עולה כשהנגזרת היא חיובית. אוקיי, אז בואו נראה מה רשמנו פה. רשמנו פה שאני יכולה בעצם למצוא את זה. הרי יש לי כאן פונקציה ריבועית, הרי הנגזרת היא פונקציה ריבועית, שהיא חיובית, שלילית וחיובית. זוהי דרך נוספת להכיר את זה, אבל אתם יכולים לבחור באיזה דרך שאתם רוצים. אז אני יודעת שב-x שווה ל-1 אני עוברת מחיוביות לשליליות, וב-x שווה ל-2 משלילי לחיובי. אז זה בעצם ההסבר שהסברתי לכם באמצעות הטבלה. אז בואו נמשיך. סעיף ג' דרך הנקודות A ו-B העבירו אנכים לישר המקביל. דרך הנקודות A ו-B העבירו אנכים לישר המקביל. מה שאני צריכה לעשות, אני צריכה לחשב את השטח המסומן בציור. השטח המוגבל על ידי הפונקציה f של x, על ידי האנכים שעברו, ועל ידי הישר המקביל לציר ה-x. בואו נראה את הדרך הראשונה. אוקיי. יש לנו פתרון ממש נחמד. לאחד הסעיפים ששלחה לנו יסמין. יסמין מוסה מקבוצה 16. אז בואו תראו את הפתרון הזה איתי. בואו תסתכלו. אפשר אולי קצת להגדיל את זה שנוכל לראות את זה ביחד? כי קשה מאוד לראות את זה, אבל זה פתרון ממש נחמד. אפשר להגדיל קצת? אוקיי, לא נורא. אבל אני, תראו את הפתרון, הוא ממש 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 נחמד. אני רואה... וואי, אני לא מצליחה לראות. אני רואה ש... שוב פעם? M שווה ל-0, היא משווה את השיפוע ל-0, כמו שאני אמרתי לכם לגבי הנגזרת. כשהשיפוע שווה לנגזרת, בואו נרשום, אני לא יכולה לרשום לכם על המסך, אני יכולה, לא, אוקיי. השיפוע הרי שווה לנגזרת, כש-X שווה למשהו, השיפוע של המשיק. אז היא יודעת שהשיפוע של המשיק הוא 0, וכך היא מצאה את נקודות הקיצון. כפי שאנחנו עושים, זה ממש יפה, מעולה. זה כמו השיפוע שווה לנגזרת. נהדר. הנה יופי, אני רואה את זה עכשיו בפול סקרין, נהדר. אז מה שהיא עשתה, היא בעצם מצאה את זה על ידי נקודת החיתוך. נקודת החיתוך עם ציר ה-Y שלנו, שזה 0 פסיק מינוס 6, זוהי נקודת החיתוך עם ציר ה-Y, והיא ידעה שהשיפוע הוא בעצם 0, כי ישר שהוא מקביל לציר ה-X, פתרון מעולה לסעיף א', אנחנו חוזרים שפעם לסעיף א', אני מזכירה לכם, ביקשו שם את משוואת הישר הזה, Y שווה למינוס 6 שאתם זוכרים שעשינו. אז הפתרון הזה הוא מהמם של יסמין מקבוצה 16, תסתכלו רגע איתי, הנקודה היא 0 פסיק מינוס 6, והיא יודעת שהשיפוע שלי הוא 0. למה השיפוע 0? בטח היא שמעה לשיעור הראשון שלנו, על הנדסה אנליטית. ששם אמרנו שישר שמקביל לציר ה-X, השיפוע שלו הוא 0. ואז מה היא עשתה? היא הסתכלה בדף הנוסחאות, על נוסחה שגם עבדנו את השיעור שעבר, y מינוס y1 שווה ל-m, x מינוס x1, והיא ציימה. בואו תראו איך היא עשתה את זה. y פחות מינוס 6, זה פלוס 6. השיפוע הוא 0, אז לא משנה
מה מופיע פה בתוך הסוגריים, כל דבר כפול 0 הוא 0. אז y ועוד 6 שווה ל-0, ואז היא גילתה ש-y שווה למינוס 6. כל הכבוד יסמין, תודה ששלחת אלינו, פתרון מהמם, מעולה. אז בואו נשאיר בחלק שלנו. אז רגע, אז אני מוחקת את זה. אז אוקיי, אז אנחנו בסעיף ג', חוזרים לאינטגרל שהתחלנו לעשות, אנחנו רוצים בעצם למצוא את השטח שמופיע פה. אז אני חוזרת שפעם לקרוא את התרגיל. דרך הנקודה A ו-B, העבירו אנכים לישר המקביל. חשב את השטח המסומן בציור. השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה f של x, על ידי אנכים שהעבירו, ועל ידי הישר המקביל לציר ה-x. רגע, רגע, רגע. אני אוהבת ממש להבין מה אני עושה. אז אני משתמשת במרקרים. אתם מוזמנים לעשות את זה גם. תראו איתי. יש לי כאן את הפונקציה בין A ל-B, כי אמרו לנו, דרך הנקודות A ו-B העבירו אנכים, על ידי האנכים שהם העבירו. עכשיו בואו נשנה את צבע הדיו. זה גבולות הגזרה שלי, אלה גבולות הגזרה שלי. עכשיו אני משנה לא הצבע, למה לא? ואז אמרו לנו, ועל ידי הישר המקביל לציר ה-X. איזה ישר זה? הישר הזה. עכשיו, מה אני אעשה? אני ארשום. מהפונקציה העליונה, בואו נרשום את זה יותר יפה, עליונה, אין לי כאן מקום. שניונת. וואו, רק שנייה, יש לי כאן תקלה. היום אנחנו מלאים בתקלות, לא נורא. עליונה, תחתונה, זה קורה לכולם. תחתונה. השתבש לי כאן. אז בואו נראה ביחד, יש לנו את הפונקציה העליונה, יש את הפונקציה התחתונה. הפונקציה העליונה שלנו, בואו נסתכל ביחד, תראו איתי, היא הפונקציה שלנו, fx. אז אני ארשום אותה. אוקיי, הפונקציה התחתונה שלנו היא הפונקציה y שווה למינוס 6. ומה הגבולות הגזרה שלי? x שווה ל-1 ו-x שווה ל-2. אז לכן, מה אני צריכה לעשות? אינטגרל בין 2 ל-1 של הפונקציה f של x פחות y. אז בואו נראה מה אנחנו עושים. 2x בשלישית פחות 9x בריבוע ועוד 12x פחות 6. אני מציבה לכאן את הפונקציה העליונה שלנו ופה את הפונקציה התחתונה. ואז בואו נחשב את זה ביחד. 2x בשלישית פחות 9x בריבוע ועוד 12x מינוס 6. ושימו לב, פה יש לי מינוס מינוס, שזה פלוס 6. אז מינוס 6 ועוד 6, כמה זה? 0. אז האינטגרל שלי הוא בגבולות בין 1 לבין 2, כאשר הפונקציה שלנו עכשיו, לאחר שחיסרנו את הגבול עליון פחות הגבול התחתון, יצא לנו 2x בשלישית פחות 9x בריבוע ועוד 12x. אז בואו נבצע אינטגרל. איך מבצעים אינטגרל? אינטגרל לחזקה, אנחנו עושים בדיוק פעולה הפוכה. אנחנו מוסיפים 1. ולאחר שהוספנו 1 את מה שרשום שם, אנחנו מחלקים. הרי נגזרת זה כפל וחיסור. אינטגרל זה בדיוק הפוך. אז בואו נעשה ביחד. תראו איתי. 2x בריבוע, בואו נבצע אינטגרל. לחזקה אני מוסיפה 1. 3 ועוד 1 זה 4. מוסיפה לו 1 ואני מחלקת בחזקה שהיא 4. מה קורה פה בחזקה? מינוס 9x, 2 נמצא בחזקה, אני מוסיפה לו 1, זה הופך להיות 3, ומחלקת ב-3. ומה קורה פה? 12 כפול x, רגע, אבל מה אמרנו לגבי x? הרי החזקה של x זה, הרי מתמטיקאים קצת עצלניים כאלה, מורידים כל מיני מקומות שאנחנו לא רוצים לרשום הרבה. אז מה זה אומר? החזקה של x היא 1, אבל אנחנו לא רושמים אותה. אז מה זה אומר מבחינתי באינטגרל? בואו תראו. זה 12x בחזקת 1 ועוד 1, שזה 2 חלקי 2. עכשיו, זה האינטגרל בין 1 ל-2. כמובן שאני אוכל לצמצם את זה. אני אוכל לצמצם את ה-2 עם ה-4 שישאר לי במכנה 2, את ה-3 עם ה-9 שישאר לי במונה 3, 12 עם 2 שישאר לי 6. אתם לא חייבים אבל. זה זכותכם. זה בסדר גם ככה, פשוט תציבו את זה במחשבון. עכשיו, בואו נבצע את האינטגרל ביחד, ולאחר שביצעתי את האינטגרל, מה אני צריכה לעשות? אני אציב את ה-x הגדול מביניהם שהוא 2, ואני אחסר
עם ה-X הקטן. אז בואו נעשה את זה רגע ביחד. נציב את ה-X הגדול שלנו פה, שהוא 2. וכאן נציב את ה-X הקטן שהוא 1. אז כש-X הוא 2, זה 2 ברביעית חלקי 2, פחות 3. מציבה במקום ה-X את 2. וכאן אני מציבה את 1. לאחר שנחשב את זה במחשבון כל סוגריים בנפרד, נקבל שכאן זה 8, פה זה 3.5, אז 8 פחות 3.5 זה 4.5, יחר, יחידות ריבועיות. וזה בעצם השטח בין הקו המונח לציר, לישר y שווה למינוס 6, בנקודה A לבין הנקודה B, בין הפונקציה שלנו לישר y שווה למינוס 6. אם יש לכם שאלות, אני מזמינה אתכם לשאול אותי. ובואו נראה את זה בעוד דרך. עכשיו, אני יכולה לעשות את זה בדרך נוספת. אתם לא חייבים, אבל זה נחמד תמיד לראות. בואו נסתכל ביחד. הדרך נוספת זה על ידי חיסור שטחים. הרי מה אני רואה פה? תראו איתי את המלבן הגדול הזה. המלבן הגדול הזה הוא בין y שווה ל-0, שזה ציר ה-x, לבין y שווה למינוס 6, שזה ציר ה-y. הגובה פה זה מקומה 0 לקומה מינוס 6, כמה קומות ירדתי? 6 קומות. כאן ה-x שלי הוא 1 ופה ה-x שלי הוא 2. מה המרחק פה? 1. אז השטח של המלבן זה צלע כפול צלע. אז מה זה אומר? זה 1 כפול 6, שזה בעצם 6 יחידות ריבועיות. וממנו, ואותו אני חסר עם החלק הזה שמופיע לי פה. למעלה. אז איך אני אעשה את זה? השטח שמופיע לי שם זה השטח של הפונקציה שלנו מתחת לציר. אז למעלה יש לי את y שווה ל-0, ולמטה יש לי את הפונקציה שלנו. עכשיו, לפי דעתי זה קצת יותר מורכב, אבל תמיד אפשר לראות את הדרך. אני מאמינה שככל שיותר דרכים, כך נדע יותר. אז בואו תראו רגע ביחד. אז זה 0, שזה הישר הזה שמופיע לי פה, שהוא y שווה ל-0, פחות הפונקציה שלנו פה. אז זוהי הפונקציה. ואז נבצע אינטגרל. האינטגרל הרי מוסיפים 1 לחזקה ומחלקים בה. ו-6 הופך להיות 6x, בין 1 ל-2. לאחר שנציב את 2, כאן אני מציבה את x שווה ל-2, ופה אני מציבה את x שווה ל-1, אני אחשב את זה ואני אקבל שהשטח פה הוא 1.5 יחידות ריבועיות. ואז מה אמרנו לגבי השטח של כל החלק הזה? אמרנו שהוא 6 יחידות ריבועיות. אני רוצה לחסר ביניהם. אני אחסר בין השטח של המלבן שלנו, השטח הגדול, פחות השטח הקטן, שזה של, שחישבנו פה שזה 1.5. אז כמה נקבל? 6 פחות 1.5 זה 4.5 יחידות ריבועיות, כמו שחישבנו מקודם. אוקיי, אז אנחנו עוברים לתרגיל הבא. שהוא מתוך בוגרות, קיץ 2017, מועד ב'. בואו נתחיל. נתונה הפונקציה, f של x שווה ל-3x פחות 6 שורש x ועוד 7. אנחנו צריכים בהתחלה למצוא את תחום ההגדרה של פונקציה fx. אז מה אמרנו שאנחנו מסתכלים בתחום הגדרה? אנחנו מסתכלים על שורש או שבר. עכשיו, רגע. שבר יש לנו פה? לא, אין לנו מונה ומכנה. אבל יש לנו שורש. אז אני רושמת לעצמי ששורש, שאני יודעת שהביטוי שמופיע בתוך השורש, צריך להיות גדול או שווה מ-0. ובואו נמשיך לקרוא את סעיף ב'. מצא את שיעורי נקודת הקיצון הפנימית של הפונקציה fx, וקבע את סוגה. מה זה נקודת קיצון פנימית? נקודת קיצון פנימית זה בתוך התחום. אז מה זה אומר? מה אני צריכה לעשות? לגזור ולהשוות ל-0. אנחנו מכירים את התבנית מתחילת המפגש. בואו נמשיך. רשם את תחומי העלייה והירידה בסעיף ג' של הפונקציה. אז עכשיו גם אני אלמד אתכם כמה שיטות לתחומי העלייה והירידה. בואו נמשיך. שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר ה-y. מה אנחנו יודעים על ציר ה-y? אנחנו יודעים שה-x שלו הוא 0. וסעיף A, סרטט סקיצה של גרף הפונקציה. ו-v. האם הגרף של הפונקציה חותך את ציר ה-x? אז אני צריך לבדוק את זה. עכשיו, בואו נתחיל. לאט לאט. בואו נתחיל עם סעיף א'. מהו תחום ההגדרה של הפונקציה שלנו? אז מה אמרנו?
אמרנו שאנחנו צריכים להסתכל האם יש לנו שבר או שורש. יש לנו כאן שורש. אז הביטוי שמופיע בתוך השורש פה, מה הוא צריך להיות? אי שלילי, לא שלילי. הוא צריך להיות גדול או שווה מאפס. אז בעצם, השורש שלנו פה, ה-X צריך להיות גדול או שווה מאפס. אז בואו תראו רגע איתי איך נראית פונקציית שורש. קצת מעבר, זה נחמד, אני חושבת שזה ממש נחמד. כך נראית פונקציית שורש X. הרי מה אני יודעת? אסור לי להציב לשם X'ים שהם שליליים. אז כאילו, היא לא נמצאת בתחום שה-X'ים הם שליליים פה. למה? כי היא לא מוגדרת בתחום הזה. היא מוגדרת עבור X'ים שהם גדולים או שווים מאפס. אי שליליים. אוקיי, ומה לגבי הפונקציה מינוס? כי יש לי כאן מינוס. אז אני רוצה לראות רגע את הפונקציה מינוס שורש X. היא תראה ככה. זו הפונקציה מינוס שורש X. ערכי ה-Y שלהם יהיו שליליים, אבל ה-X'ים תמיד יהיו חיוביים. זה היה קצת מעבר. אני יודעת שזה קצת מעבר, אבל סתם זה נחמד לראות את הפונקציה ולהכיר אותה. אז בואו נחזור לתרגיל. אנחנו הסקנו שהפונקציה שלנו, התחום הגדרה שלה, X גדול או שווה מ-0. זאת הייתה המסקנה. אחרי כל זה שראינו את הסרטוט שלה. את הסרטוט של הפונקציה שורש X, סליחה. סייף בית. מצא את שיעורי נקודות הקיצון הפנימיות של הפונקציה, וקבע את סוגה. אז מה צריך לעשות? בטח אתם צועקים בבית. צריך לגזור ו... להשוות ל-0. אז בואו נעשה את זה. עכשיו אפשר לעשות את זה לפי התבנית. שהראיתי לכם, אפשר גם לא, מה שתחליטו, זה בסדר. אז בואו נגזור. נקודות קיצון פנימיות, למה רשמו לנו את זה? לא סתם. הם רמזו לנו שיש לנו פה נקודת קיצון פנימית, סליחה, שיש לנו נקודה אחת, נקודת קיצון פנימית. אבל אני לא מציעה תמיד לתת לזה משקל כבד, תמיד תבדקו. נקודות קיצון פנימיות, שהן לא פנימיות, סליחה, הן ניצות בקצה התחום. הרי כאן, מה קיבלנו? שהתחום הגדרה שלנו שה-X הוא גדול או שווה מ-0. שימו לב שיש כאן טעות במצגת, אני אתקן אותה לפני שאני אשלח אליכם ש-X פה הוא גדול או שווה מ-0. עכשיו, נקודת קיצון פנימית היא נקודה שהיא לא בקצה תחום. מה זה אומר שהיא לא בקצה תחום? כאן יש לי קצה. אמרו לי שהפונקציה הזאת היא מוגדרת עבור כל ה-X'ים שהם גדולים או שווים ל-0. אז הקצה שלי הוא X שווה ל-0. אז פה אמרו לי שזה קיצון פנימית. אז בואו נעשה ביחד. במקרה שלנו, הקצה שלנו הוא X שווה ל-0. עכשיו, בואו נראה, אנחנו נגזור ונשווה ל-0. איך אנחנו גוזרים את הפונקציה הזאת? אני אעתיק אותה לכאן. אז y או f של x, אני ארשום את זה באותם מונחים. זה 3x מינוס 6 שורש x ועוד 7. עכשיו, איך אני גוזרת את 3x? למדנו. 3x זה הופך להיות 3. הפונקציה הבאה. מינוס 6 שורש x. תסתכלו איתי, או אם יש לכם דף נוסחאות מולכם, שורש x זה 1 חלקי 2 שורש x. אז פה יש לי מינוס 6 כפול 1 חלקי 2 שורש x. כאן נגזרת ששורש x זה מה שמופיע פה. 1 חלקי 2 שורש x. ומה הנגזרת של 7? 0. אז אני לא ארשום אותו. אז מה קיבלתי פה? אני אזיז את המינוס לפנים. 6 כפול 1 זה 6. אז הנגזרת, כמו שרשמנו פה, זה 3 פחות 6 חלקי 2 שורש x. ש-6 ו-2 אני יכולה לצמצם, אני לא חייבת, וישאר לי 3. אז הנגזרת שלנו היא 3 פחות 3 חלקי שורש x. מה אני צריכה לעשות? למצוא נקודת קיצון. איך מוצאים נקודת קיצון? גוזרים ומשווים ל-0. אז בואו נשווה ל-0. אז אני גוזרת ואני משווה ל-0, 3 מינוס 3 שורש x שווה ל-0. אני אזיז אגף, נזיז את הביטוי הזה אגף. אז 3 שווה ל-3 חלקי שורש x. ואז אני אכפול בשורש x. אז קיבלתי 3 שורש x. תזכרו, אנחנו כופלים את שני האגפים. שווה ל-3. למה? בואו נשנה את הדיו ואני אראה לכם. כאן אני כופלת בשורש x, וגם פה אני כופלת בשורש x. פה זה בסופו של דבר מצטמצם. אז כאן, אחר שצמצמתי, קיבלתי כאן 3. ועכשיו, מה מפריע לי פה? 3. אז בואו נחלק ב-3. שורש x, 3 חלקי 3, זה בעצם 1.
ואז אני רוצה להיפטר ממה? מהשורש. אז מה הפעולה הפוכה לשורש? חזקה שנייה, בריבוע. אז בואו נעלה בריבוע את שני האגפים. נקבל ש-X שווה ל-1. אז בואו נראה לכם את זה באמצעות המצגת. קודם כל, אני כאן לקחתי 3 כגורם משותף, אך אתם לא חייבים, אתם יכולים גם לחלק ב-3. לאחר שלקחתי 3 כגורם משותף או חילקתי ב-3, הזזתי אגפים. זה כמו שאנחנו הגענו לזה אחר כך, כאילו זה 1 חלקי שורש X שווה ל-1. ואז אני כופלת בשורש X. לאחר שכפלתי בשורש X והעליתי בריבוע, קיבלתי ש-X שווה 1. עכשיו, בואו נבדוק מה שיעור ה-Y של הנקודה. נציב את ה-X שווה ל-1 בפונקציה. ולמה אני עושה את זה? כי הם ביקשו שנמצא את שיעורי נקודת הקיצון. נקודת קיצון זה X פסיק Y. אז בואו נבדוק מה שיעור ה-Y. נציב את ה-X בפונקציה שלנו. אז F של 1 נציב ב-X פה 1. 3 כפול 1 פחות 6 כפול שורש 1 ועוד 7 נקבל שזה 4. אז קיבלנו נקודה שהיא עוד לא קיצון, היא רק חשודה כקיצון. אני כרגע רק חושבת בה. אני צריכה לוודא שהיא אכן קיצון. איך אנחנו בודקים שהיא קיצון? אנחנו בודקים את זה באמצעות טבלה או נגזרת שנייה. אבל בואו נעשה את זה באמצעות טבלה. אז הנקודה הזאת היא נקודה 1-4, שה-X שלה הוא 1 וה-Y שלה הוא 4, בודקים באמצעות טבלה. תזכרו שאין לי ערכים שהם קטנים מ-0, אז תעשו לכם כמו חומה מצד שמאל. כאשר יש לי את 0, שהוא ערך שהוא תקין, שהוא נכון, כי ה-X שלי הוא גדול או שווה מ-0, ויש לי כאן את הנקודה 1 שהנגזרת שלה היא 0. עכשיו אני צריכה להציב ערך בין 0 ל-1, נגיד אני מציבה חצי. ואז אני אציב ערך שהוא גדול מ-1, נגיד אני אציב 2. איפה אני מציבה? אני אציב את זה בנגזרת. לאחר שאני אציב את זה בנגזרת, אני אקבל שהערך פה הוא חיובי, וערך כאן הוא שלילי. מה זה אומר מבחינתי? הרי אנחנו אמרנו שכאשר הנגזרת היא שלילית, הפונקציה שלי היא יורדת. וכשהנגזרת שלי היא חיובית, הפונקציה שלי היא עולה. אז בואו נרשום. כאן היא יורדת, וכאן היא עולה. אז מה זה אומר בעצם? מירידה לעלייה, מה קיבלתי? נקודת מינימום. אז כאן בעצם הוכחתי שהנקודה הזאת היא נקודת מינימום. ואם הם מבקשים את קצה התחום, הייתי יכולה לומר להם ישר, תשימו לב, מנקודה 0 אני באה ואני יורדת, ואז אני עולה. אז בנקודת 0, הנקודת קצה, ממנה אני יורדת. אז זה אומר שהנקודה פה היא הנקודה הכי גבוהה באזור שלה. ממנה אני יורדת. אז ענינו על סעיף ב' ומצאנו את נקודות הקיצון. המסקנה הייתה ש-1.4 היא נקודת מינימום פנימית. והנקודת קצה תחום, שפה הם לא ביקשו את קצה התחום, היא בעצם 0.7. אוקיי, אז הנקודת קיצון הנוספת שלנו היא x שווה ל-0, כאשר ה-y שלה, אם תציבו פה f של 0, תקבלו 3 כפול 0 פחות 6, שורש 0 ועוד 7, תציבו במחשבון ותקבלו 7. אוקיי, בואו נעבור לסעיף הבא. אני מבקשת, אם יש לכם שאלות, אני אשמח מאוד שתשאלו בקבוצת וואטסאפ, ואני אשמח מאוד לענות לכם. אז יאללה, תשאלו. אוקיי, בואו נמשיך. נתונה הפונקציה, סליחה, רשום את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה. הרי מה אנחנו עשינו מקודם? מצאנו על ידי בדיקה מתי הנגזרת חיובית או שלילית, מצאנו מתי הפונקציה עולה או יורדת. אז בואו נסתכל על הטבלה שעשינו מקודם. זו הטבלה שעשינו מקודם. עכשיו, בטבלה הזאת ראיתי מתי הפונקציה יורדת ומתי הפונקציה עולה. עכשיו, לא סתם אמרתי לכם בהתחלה לרשום קטן x קטן קטן x. למה אמרתי לכם לרשום את זה? כי אז אתם תראו ישר. פה באזור הזה אני רואה שהפונקציה היא יורדת. אז אני מסיקה שהפונקציה יורדת כשה-x הוא בין 0 ל-1. וכאן אני ממש מעתיקה את זה כמו שזה מופיע, אני רואה שהפונקציה היא עולה. אז בואו נרשום את זה יפה יותר. אני רואה שבאזור הזה הפונקציה היא יורדת, יש לי ירידה, ובאזור הזה אני רואה שהפונקציה היא עולה. אוקיי, אז עניתי בעצם על תחומי העלייה וירידה. ובואו נמשיך לסעיף הבא, סעיף ד'.
אני שומעת שיש לי שאלה בסוף התרגיל, אני עומת יענה לכם עליה בסוף התרגיל. אז בואו נמצא את שיעורי נקודת החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר ה-Y. מה זה אומר עם ציר ה-Y? אני יודעת שציר ה-Y זה הציר שבו ה-X מה הוא? 0. אז מה אני אעשה? אני אציב X שווה ל-0 בפונקציה שלנו, ואני אמצא את ה-Y שלה, ואני אמצא את הנקודה. אז בואו נציב X שווה ל-0. כדי למצוא את נקודת החיתוך, אני מציבה במקום ה-X 0, ואני אמצא את הנקודה. תכלס כבר מצאנו אותה, את הנקודת קצה תחום. אבל בואו נמצא אותה שוב. אז זה 3 כפול 0, פחות 6 שורש 0 ועוד 7, תקבלו שזה 7. זאת נקודת החיתוך. עם ציר ה-Y. נעבור לסעיף הבא. סעיף A. אני צריכה לסרטט על גרף הפונקציה, את גרף הפונקציה F של X. איך אנחנו מסרטים גרף פונקציה? אנחנו צריכים להסתמך על כל הסעיפים הקודמים שעשינו. דבר ראשון, תחום הגדרה. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שה-X שלנו, תשימו לב שאני מזכירה לכם שוב שיש כאן תטעות במצגת, X גדול או שווה מ-0. אז מה זה אומר? אסור שה-X יהיה שלילי. אז כאילו אני מוחקת פה את ה-X'ים שהם שליליים. מה עוד אני יודעת? שיש לי נקודת חיתוך עם ציר ה-Y שהיא 0.7, כאן. נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, שהיא בעצם נקודת מקסימום של קצה התחום. ומה אני, עוד אני יודעת? שיש לי נקודת מינימום. כש-X הוא 1 וה-Y הוא 4, זה נקודת מינימום. עכשיו, אני מציעה לכם, כאשר יש לכם נתון או מצאתם שזאת נקודת מינימום או מקסימום, כשזה מינימום, תרשמו, תעשו כערה כזאת בנקודת המינימום. כשזה מקסימום, תעשו כערה כזאת. אז המינימום הוא כך. ואז מה אני עושה? אני מקווקבת, זזה ביניהם. מוסיפה את הקו ביניהם. זה לא קו ישר, זה יותר עקום. ואז שימו לב, נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, נקודת קיצון שהיא מינימום, ואני מעבירה את הקו ביניהם. כאשר תזכרו שאסור שה-X יהיה שלילי. מקווה שהבנתם את הסעיף, במידה ולא תשאלו שאלות בקבוצה, אני ממש אשמח לענות. ובואו נמשיך. סיימנו בעצם. אוקיי, אז יש לנו שאלה בקבוצה. אז בואו נראה. סליחה, לא שמעתי. רגע לפני סיום, עדי מקבוצה 10, ביקשה שנחזור על חישוב של השטח המוגבל באינטגרל. יאללה, בואו נחזור. אז רק שניונת, אני חוזרת אחורה. זה התרגיל הראשון, שניונת. רק שנייה, בוא נראה. אוקיי. אז אני מזכירה לכם את התרגיל הראשון שלנו. עוד שנייה. רגע, הנה הגעתי. הגעתי. אוקיי, בואו תראו. אז בתרגיל הזה, מה היה לנו? היה לנו שתי נקודות קיצון, נקודת מינימום ונקודת מקסימום, שהם היו הגבולות שלנו, גבולות גזרה אני קוראת לזה. היה לנו את הגבול של x שווה 1, שוב, והיה לנו את הגבול של x שווה 2. אלה הגבולות גזרה שלנו. x שווה 1 וx שווה 2. עכשיו, כשאני מגיעה לאינטגרל, אני צריכה לשאול מספר שאלות. לשאול מי הפונקציה העליונה, תחתונה, ערך x קטן ו-x גדול. אז בואו נשאל את עצמנו את השאלות האלה. מי הפונקציה העליונה? אני בעצם מלמעלה יורדת למטה, בואו תראו איתי. במי אני נוגעת ראשון? אני נוגעת ראשון בפונקציה שלנו. אתם רואים פה? בפונקציה. אז אני רואה שהפונקציה העליונה זה fx. אני ארשום את כל הפונקציה. בואו תראו איתי. אני מזכירה לכם שחזרנו לתרגיל הראשון, אם זה לא היה ברור עד עכשיו, כי את התרגיל השני סיימנו. ואני חוזרת בגלל שביקשו ממני לחזור על האינטגרל. אז בואו תסתכלו עוד קצת ונסיים את התרגיל. אז בואו תראו. פונקציה העליונה שלנו זאת הפונקציה f של x. ומי הפונקציה התחתונה? אני מלמעלה יורדת למטה עד שאני מגיעה לפונקציה התחתונה שהיא y שווה ל-6.
עכשיו, אני צריכה לראות את הגבולות גזרה שלי. מי ה-X הקטן יותר? ה-X הקטן זה 1. תראו איתי פה. 1. וה-X הגדול יותר הוא 2. אז בואו נראה מה האינטגרל. זה האינטגרל בין הערך הקטן לערך הגדול. אז מי הוא הערך הקטן? הערך הקטן שלנו הוא 1. אז בואו נמחק את זה ונרשם פה 1. ומי הערך הגדול? הוא 2. אז אני מוחקת פה ואני רושמת 2. של הפונקציה העליונה פחות התחתונה. אז עליונה פחות התחתונה. משמאל לימין כמובן. אז בואו נראה מי העליונה שלנו, אני רושמת אותה פה. אז 2x בשלישית מינוס 9x בריבוע. ועוד 12x פחות 6. כל זה פחות מהתחתונה, שהיא מינוס 6. אני אעלה את זה למעלה קצת. אוקיי. אז מה יש לנו פה? בואו נפתח את הסוגריים. הרי הסוגריים האלה אני באמת לא צריכה. ובואו נראה פה מינוס ומינוס זה פלוס. אז בואו נרשום פה פלוס 6. אני כבר אתקן על האזור הזה. אני רואה שמינוס 6 ועוד 6, כמה זה? תחשבו על המחשבון, זה 0. אז בואו נמחק את החלק הזה. זה 0. אז קיבלתי שזוהי הפונקציה שלי dx. אז עכשיו, בואו תראו. אני רוצה לבצע אינטגרל בין 1 ל-2. איך מבצעים אינטגרל? 2x בשלישית, החזקה פה היא 3. אני מוסיפה 1 לחזקה, ואני מחלקת בחזקה לאחר שהוספתי. אז זה 2x ברביעית חלקי 4. ואז פה, מינוס 9x בריבוע. זה מינוס 9x ב-2 ועוד 1 זה 3 בשלישית, חלקי 3. ועוד מה? 12x, הרי אמרנו שהחזקה היא 1 בעצם, אבל אנחנו לא רושמים אותה. אז 12x בחזקת 1, אני מוסיפה לחזקה 1, שזה בעצם x בריבוע חלקי 2. עכשיו בואו נציב. אני מציבה את x שווה 2. אני מוחקת את הלמעלה, כדי שיהיה לי יותר מקום, אני אעשה את זה קצת הפוך. בואו תראו את זה איתי רגע. אז אני רושמת את זה פה למעלה, תסלחו לי. אז כאן אני רושמת x שווה, מציבה x שווה 2, ופה אני מציבה את x שווה 1. אז אני מעתיקה את זה עם סוגריים, כמו שהראיתי לכם מקודם, כי זה לפי דעתי יותר קל. עכשיו, אנחנו יכולים גם לצמצם. 2 חלקי 4 נשאר לי במכנה 2. אז בואו נצמצם כדי שיהיה לנו חישוב יותר פשוט. ופה 9 חלקי 3 זה בעצם 3. תחשבו את זה במחשבון ותראו. אז כאן זה 3, ו-12 חלקי 6, כמה זה? 12 חלקי 2, סליחה, כבר נתתי לכם את התשובה. זה 6. ואז מה נותר לי? נותר לי להציב. להציב את ה-X שלי שהוא 2. ואז גם פה נעשה. נציב כאן מה? נציב 1. אז מה קיבלנו? נחשב את זה במחשבון. אז כרגע אני אעבור למצגת כדי לראות את זה במקום לחשב במחשבון. אז חיסרתי ביניהם. אז מינוס 6 ועוד 6 קיבלנו 0. קיבלנו את הפונקציה הבאה. ואז נחשב, נציב, סליחה, נבצע אינטגרל קודם. לאחר ביצוע האינטגרל אנחנו נציב את הערך העליון שהוא 2. ואז נחסר מהערך התחתון. אז בואו נעשה את זה ביחד. זה לאחר חישוב האינטגרל וגם צמצום, כמו שעשינו ביחד. נציב את הערך 2, ונחסר מערך 1. כאן אנחנו נקבל, אם תחשבו במחשבון, נקבל 8, ופה 3.5. אז 8 פחות 3.5 זה 4.5 אחר יחידות ריבועיות. זהו, זה הכל הערב. מקווה שהצלחנו לעזור לכם לנטרל את כל המוקשים שהקשו עליכם בפתרון התרגילים. אתם יכולים כמובן להמשיך ולהציף את השאלות שלכם בקבוצות, כי זאת המטרה. תענו ותעזרו האחד לשני, ואנחנו גם שם כמובן. המצגת המלאה של התרגילים שפתרנו היום, וגם לינק לצפייה חוזרת למשדר אם תרצו, יישלח אליכם, אז אל תשכחו להתעדכן בקבוצות. אני אשמח לראות אתכם במפגש הבא שלנו, בעוד כשבועיים, בשני במאי, בשעה 7:30 בערב. המפגש הוא יעסוק בשאלות ערך קיצון ושאלות מילוליות.
אנחנו נפתור ביחד שאלות מבגרויות כדי להכין אתכם הכי טוב שאפשר לבגרות. שווה לבוא. היה לי ממש כיף, ואני מקווה שגם לכם. אז תודה שצפיתם, ושיהיה לכם ערב מקסים וחג שמח. להתראות.